נלמד על כלי המודיפיי. כלים אלה עוזרים לנו לערוך את המודל בסביבת אורדרד. בדרך כלל נהוג להשתמש בכלים האלה כאשר אנחנו מייבים חלק שלא נבנה בתוכנה, כלומר לא נבנה בסוליד אג' ועץ הבנייה שלו ריק מפעולות. אז לכן אנחנו נפתח כאן את הקובץ הזה. אנחנו יכולים לראות שעץ הבנייה שלו הוא ריק, אנחנו יכולים לראות שהוא גם לא נמצא בראשית הצירים. לכן אנחנו נבוא לפה, לכלי המודיפיי, ונתחיל לבצע כל מיני פעולות שנותנות לנו עזרה בלערוך את אותו מודל. בין אם זה להרחיב את הגוף, כלומר להגדיל אותו, או למחוק חורים, לזהות את הכיפופים, ובואו נתחיל. אז אנחנו הולכים לכאן ל-Move Face, ובוחרים מתחת לשלוש האופציות את האופציה של Move Face. כאן במקום Face אנחנו יכולים לבקש Feature, כלומר לסמן את החלק הזה, לתת לו V לאישור. עכשיו אנחנו נסמן לאן אנחנו רוצים להזיז אותו, אז אני רוצה להזיז אותו בציר X, והדבר הבא זה לבחור איזושהי נקודה שלשם אני אוכל להתאפס עליה. אז בואו נבחר את הנקודה הזאת לדוגמה. אנחנו יכולים לראות עכשיו שאני יכול להזיז את החלק, ואני רוצה שהוא יהיה על ראשית הצירים. כמובן שאני יכול עכשיו לתפוס פה איזשהו מידל פוינט מאותו פיצ'ר ולשים אותו ממש על ראשית הצירים, אבל זה לא נחוץ כרגע. נמשיך לפעולה הבאה של Offset Face. הפעולה הזאת מאפשרת לנו לקחת איזשהו מבט, לסמן V ולבחור כמובן איזה כיוון אנחנו רוצים למתוח את אותו מבט. אז בואו נגיד לכאן את כיוון ימין, ולתת לו דיסטנס של נניח נוסיף חומר של עוד 20 מילימטר, ובעצם ככה הגדלנו את החלק. דבר נוסף, אנחנו יכולים לקחת, להשתמש כאן ב-Delete Face. במידה והיה לנו פה איזשהו מלבן, היינו משתמשים ב-Delete Face עצמו, אבל בואו נראה איך אנחנו מוחקים חור. אז אנחנו בוחרים ב-Delete Hole, ופשוט באים מסמנים את החורים שאנחנו לא רוצים, נניח אלו, נותנים קליק ימני לאישור, וזהו, מחקנו את אותם חורים. דבר נוסף, יש לנו כאן את ה-Resize Round. אנחנו באים, נניח, מסמנים את החלק הזה, אומרים לו קליק ימני, עכשיו הוא זיהה שהוא 5 מילימטר, בואו נגדיל אותו, נעשה אותו 10. נחץ Preview, ואנחנו יכולים לראות שאותו ראונד השתנה לגודל 10, והוא משמעותית יותר גדול מכאן, מהראונד הזה שהוא 5. כמובן שאפשר לבחור כמה ולשנות אותם, וכמו שעשינו מקודם, אפשר גם למחוק את אותם ראונדים, לבוא, לסמן את אותו ראונד, לעשות קליק ימני לאישור ופיניש. אז אלו הם הכלים של Modified, כלים מאוד שימושיים ונוחים ופשוטים לעריכת קבצים שהם באים עם היסטוריה ריקה, ותודה רבה.